יש לנו שיעור סקיות 40 דקות, ואני שלא עושות שינה. ירדנו לחדר אוכל. כל לא איך אני אמורה לדבר ככה. לא שומע אותך. איזה בוקר מרהיב. הוא משגע. נכנסנו לכאן להזכיר ציוד. המשרת שלי. בדיחה. לא. גם כאילו עוזר לך וגם את חצפת. המדריכים החצופים האלה. את רוצה אני אדבר? נראה כמו גמר גינה. אני אגיד משהו אבל אני לא חושב במצלמה. נו, תגיד. אתה לא יכול קונדום? טסים בנים. צריך לקבל גם בדיחות כאלה. איזה מהירות. כל הכבוד. רגע, הציגה קצת עצבנית, היא צריכה להגיע לאיזשהו מקום פה. אני צריכה להגיע לשם, כי שם השיעור סקי שלי. עכשיו, הבנים כבר נמצאים שם, והבנות פה הם לא התכוונו לעבוד. ראיתי עכשיו בטלפון עם הבנים, כאילו באיזה קטע אתם יודעים שאני איתכם בשיעור, ואתם לא חושבים להגיד, היי מירם בואי. ואז הם אמרו, אבל אמרנו לך, לא, אולי אמרתם אנחנו הולכים. זה יכול להיות לכל מקום, אני לא ידעתי שלשם אתם הולכים. אף אחד לא רוצה או לקחת אותי או ללוות אותי. לא עושה את הדרך הזאת לבד. שאני לא מכירה פה, אני לא מתמצאת, וזה צריך לעלות על הרים ברחבה. שהוא מתחיל עוד דקה. אני עליתי לבד. תראו את הגובה, יש לי חרדה מהדברים האלה. הגעתי עכשיו לבנים, פשוט התחלתי לבכות כי הבנתי כמה נפגעתי.